נידה דף י' א', למדנו במשנה, ואם ראתה ראי או רישוי לו מחמס אוינס, אז גם הראייה השנייה די או שייטו. אומר אבונה, קופצו ורועסו, קופצו ורועסו, קופצו ורועסו, קבעה לה וסס, נהיה לה וסת קבוע. למה? אילים אלי יומים, שמה? למשל, כל פעם שהיא קפצה, זה היה באלף לחוידש. או כל פעם שהיא קפצה, זה היה ביום ראשון. אז יש לה קביעות שהיא רואה כל יום ראשון? מה פתאום? או כל יום אדולוי קופיץ, לא יחזוי. אלא מה? אלו, לקפיצוס. שכיוון שהיא ראתה כל פעם לראות על ידי קפיצה, אז יש חזוקה שכל פעם שהיא תקפוץ, היא תראה. ואותן יהיה. כל שתקווה אינו מחמסוינס. אם זה מחמסוינס כמו קפיצה, אפילו כמה פעמים לא יקוב הווסס. זה לא נקרא ווסס. מה אליו? לא יקוב הווסס כלל? נו, אתה מראה לו. לא יקוב הווסס ליומים לחודאיו ולקפיצס לחודאיו. אבל קוב לא ווסס ליומים ולקפיצוס. אין לה וסס, למשל, אם היא קפצה כל יום ראשון, אין לה וסס ליום ראשון. אם היא קפצה, ואין לה וסס לקפיצה. אלא יש לה קביעות, שכל פעם שהיא תקפוץ ביום ראשון, היא צריכה לראות. אומרת המראה, ליום לחודה היא פשיטה שהיא לא קבע. מה החידוש? אומר רבה שיש פה חידוש במשנה. כגון דקופיץ בחד בשבס. וחזוי. אחר כך קופיץ עוד פעם בחד בשבס. וחזוי. אחר כך הוא בשבס קופצו ולא יחזוי. ולחד בשבס חזוי ולא יקפיצה. יום ראשון היא ראתה בלי קפיצה. אז הייתי חושב, מהו דתימי, גלוי מלסלם אפריה, דיועים אהוד הקוגורים ולא יקפיצה. אתה רואה שבפעם השישית היא ראתה ביום ראשון בלי לקפוץ. קומה שמלון זה המשנה מחדשת, שהיא לא קובעת ליומים לחודאיו. למה? דקפיצה נעמד אסמו אל גאומו. והיידה לא חזוי אתמול, שום דעקת תלמות הזמן קפיצה. אז אני תולה את זה גם בקפיצה וגם ביום. זה לישנחה. לישנחי, לא אומר אבונה, קופצו ורועסו, קופצו ורועסו, קופצו ורועסו. קבל הווסס ליומים, ולא ילקפיצו. מה הכוונה? אוי חדומה. אומר אבאשי, כמו הציור שבנו מקודם, לקופיץ בחד בשבס וחזוי. וקופיץ בחד בשבס וחזוי. עכשיו את הסוגריים לא גורסים. ולחד בשבס השלישי חזוי ולא יקפיצה. במקרה כזה, כיוון שפה בכלל לא היה קפיצה, אז עושה מנו חנמיק, לא אמין סדיוי מרודקו גורים ולא הקפיצוס. אז לפי המהלך הזה יוצא שאין מחלוקת בין שתי הלישנס. הלישנה הראשונה דיברה במקרה שהיא קפצה בשבת וראתה ביום ראשון, והלישנה האחרונה מלמדת שהיא לא קפצה בכלל. אבל הרמב״ם כן סובר ששני הלישנס חולקים, והלישנה השנייה מלמדת אפילו שהיא קפצה בשבת. אומרת המשנה, אף על פי שאומרו די או שייטו, מי? אישה שיש לה וסת קבוע, די או שייטו. צריכו לי יויז בוידקס. צריכה לבדוק את עצמה. מתי? המשנה תגיד אחר כך. חוץ מן הנידו, שאין לה מה לבדוק, בין כך יתמיו. והיושב וסל דמתויה. מה זה יושב וסל דמתויה? כל אישה יולדס, אם היא הוללת זוכור, היא תמאה 7 ימים, ואחר כך יש לה 33 ימים, שאפילו שהיא רואה דם, זה דם טהור. ואם זה נקייבו, אז שבועיים היא תמאה, ו-66 ימים יש לה דם טהור. אז אין לה מה לבדוק, בין ככה דם טהור. דין שני, הוא משמש את בעדים. כל אישה צריכה עד לפני ועד אחרי. או שככה רש"י אומר. או שהכוונה כאן, בדיקו, אחרי תשמיש, איך עוד לא ואיך עוד לא. חוץ מיושבס על דמתויה, שאין לה מה לבדוק. ופה יש תוספת. ובסולו שדומה אותו עירי. כל אחת מהבתולות האלה, שאנחנו נלמד לכמות, שנותנים לה, שאפילו שיעור האדם יתולה את זה במקס בסולי, בדם בסולי, אז אין לה מה לבדוק, כי אפילו אם יתרה דם, זה דם טהור. הגמרא תשאל, למה לא כתוב בסולו שדומה יותר עם המקרה הקודם? סתם, שצריך להיות בוידקס. עכשיו,
חוזרים לדין הראשון. אמרנו שצריך עול יויס בוי דקס. ופעמיים צריך עול יויס בוי דקס. שחיסו בין השמושויס. ובשו שיוברס לשמשס בייסו. מה שאמרנו בשמשס ביידים הכוונה. בשעה שהיא עוברת להתעסק בכל העניינים שהיא מתעסקת בהם, והיא מוכנה לשמשס בייסו. זאת אומרת, לפני תשמש. יצאירו יס עליהם קויאנו יס. שגזרו עליהם יותר, גם בשור שאינו יכליס בתרומו. לחור, עד עכשיו דיברנו גם כן על ישראליות שעוסקות בתרומו, זה תירוצו, כמה שאצלהם אין איסור מיסה. מקסימום הם תימו תרומו. אבל כהנות שאוכלות תרומה בתרומה חייבים מיסה, לכן החמירו עליהם יותר. רב יהודה אומר, אף בישס אבורוסון מלאכול בתרומה, גם כשהם גומרים לאכול תרומו. למה? אז הגמרא לאל הסבירה, שאם יהיה לה שיריים, שהיא תשייר שיריים, ואחרי זמן היא תמצא את עצמה טמאה, היא תוכל לטהר את אותם שיריים שהיא אכלה, שיריים של התרומה שהיא אכלה. אומרת הגמרא, חוץ מן הנידו, דבתוך ימי נידו, סולוי באי בדיקה, מה צריכים לבדוק אם בין כך טמאה? אומרת הגמרא, ניחא לרב שמעון בן לקיש, דאמר אישה קובעת לבסס בתוך ימי זיווסו, ואין אישו כואבה אסלו וסס בתוך ימי נידוסו שפיר. מה הפירוש? אישה שראתה אדם, כל אישה מאז שהיא רואה, שבעה ימים זה נקרא ימי נידותה, אחר כך 11 ימים זה נקרא ימי זוב, זה ימים שהיא לא אמורה לראות בהם דם, ואם היא רואה בהם דם 3 ימים רצופים היא זוב או גדוי לו. עכשיו אישה אחת ראתה פעם אחת בראש חודש ניסן, ניתן נידו. בתדבר וניסה, זה כבר תוך ימי זיווה, היא ראתה עוד פעם. פעם אחת, ראייה אחת. חודש הבא, עוד פעם. ראתה באלף יר, ובתדבר יר. חודש הבא, היא תראה רק בתדבר סיוון. אלף סיוון היא לא ראתה. תדבר סיוון היא ראתה. סליחו, יש לנו פה 3 פעמים ראייה בתדבר. אז אומרת הגמרא, אישה קובעת לבסת בתוך ימי זיוותה. כיוון שימי זיוותה זה ימים שאמורים להיות מסולקים, ובכל אופן הראתה, סימן שיש לו קביעות לראות קבוע כל תדבב לחודש. אבל אם היא ראתה באלף ניסן ובהי ניסן, היי ניסן זה ימי נידותה, אחר כך א' יר והי יר, זה גם ימי נידותה, ואחר כך בסיוון ראתה בהי, אז ריש לקיש אמר, אין אישה קובעת לבסת בתוך ימי נידתה. או, אז לפי ריש לקיש מובן, שפיר, אין מה לבדוק. אלא לרבי יוחנן דאמר, אישה קובעת לבסת בתוך ימי נידוסו. למשל, כמו שאמרנו מקודם, שהיא יכולה, אם בפעם השלישית היא תראה רק בהי, אז יש לה קביעות לראות בהי בחודש. אז גם כל נידה תבדוק. דילמה קובע לו וסס, אולי תראה היום ובעוד חודש ובעוד חודש ויהיה לה קביעות וסת. אמר לך רבי יוחנן, לא, מה פתאום, זה טעות איך שהבנו. כי אמיני הנוי חודי חזיתם ממעיין סתום, אבל חזיתם ממעיין פתוח לא יאמרה. נלך לפי הפירוש הראשון מרשי. מתי היא קובעת וסת? רק ממעיין סתום. מה זה מעיין סתום? מעיין סתום זה תחילת ראייה. מעיין פתוח זה כוונה אמצע. שהיא כבר ראתה בימים האחרונים, ואז מה הציור? אישה שראתה פעם אחת באלף ניסה, פעם שנייה באלף אייר, פעם שלישית בחפי באייר, וראתה גם באלף סיבה. אז אני אומר כך, הראייה של אלף ניסה ואלף אייר זה היה מעיין סתום, זה היה ראייה ראשונה. אבל הראייה של אלף סיבה לחור זה כבר לא מעיין סתום. אני אומר לו, כיוון שהיא התחילה לראות פעמיים עם מעיין סתום, גם עכשיו הראייה שלה באלף סיבה, וזה מעיין סתום. מה שהקדימה לראות בחפי זה סתם מותרות של דמים. אז רבי יוחנן אמר שהיא קובעת וסס בראייה של תוך ימי נידוסו. אבל אם פעם ראשונה היא תראה באלף, ואחרי אלף ניסן והי ניסן, אלף יר והי יר, ופעם שישית תראה בהי בסיבה, אז אני אומר, לא, כל הראיות של היי זה ראיות של מעיין פתוח. ראיות כאלה לא קובעות וסת.
והשבס, אז ממילא לענייננו, אישה נדע, אין לה מה לבדוק, כי אפילו אם היא תראה עכשיו, היא לא צריכה לחשוש שהיא תקבע את זה לבסס אחר כך, כי היא לא קובעים ממעיין פתוח. והשבס על דמתו ים, למדנו בקטע השני, שמשמש אז בעידים, לא, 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 בקטע הראשון למד, שצריך עולה את זה בדקס, ישבס על דמתו ים. כוסל כדאי תוך, מה הכוונה יושב על דם תויה? מבקשת לשב על דם תויה. היא רק אחת כזאת שהיא עדיין בימי התומעה שלה, והיא אוטוטו מתחילה לספור את ימי התואר שלה. עכשיו יש לנו מיד הגמרא תביא מחלוקת בין רב ולוי. רב אומר שאדם התמה ואדם התאור זה אותו מעיין, אותו מקור, ואף על פי כן גזיר עשה כוסו. התורה אמרה, בשבעה ימים אחרי הלידה זה טמא, אחר כך 33 ימים זה טהור. אז ממילא, אישה שכל הזמן שופעת ורואה דם ברצף, מהצהריים של היום השביעי עד אמצע הלילה של היום של השמיני, אז נגיד עדיין, מה שהיא ראתה עד השקיע טהור, מי השקיע והלאה, סליחה, עד השקיע טמא, מי השקיע והלאה טהור. אבל לוי אומר לא ככה. לוי אומר, הסיבה שזה טמא בשבעה ימים ראשונים, ואחר כך זה טהור, כי זה שתי מעיינות שונים, שתי מקורות לדם. אז לכן, בשבע ימים הראשונים, שזה מעיין טומא, אדם טומא, אחר כך המעיין טהור, לכן אדם טהור. אבל אישה שתראה ברצף, מיום השביעי, ותמשיך לראות באותו רצף, אדם שהיא תראה בלילה השמיני, יהיה טמא. כי זה ודאי דם שבא מאותו מעיין של אדם התמה. אז אומר אתה אמר כך, אני חלה רב דום המעיין יחודו התורתי, מה התורתי ארתו שפירי, לא צריכה לבדוק, כי מי השקיע אפילו שיש לדם זה דם טהור. אבל ללוי דם אמר שני מעיינות הם, תבדוק לראות שהיא פסקה. למה? דיל מהקטה לא יפוסה כהוא מעיין תומה, וממילא גם אדם שתראה ביום השמיני זה תומה. אומר לכל לוי, המשנה שלנו אמר לבית שמאי, שזה לפי בית שמאי, ודאי, דאמרי, מה היה נכודו? שואת אמרה, וסתם לא נתנה כבית שמאי? הרי אין לו כבית שמאי. ואת אמרה, לא, אין לך מה לדאוג. סתם, ואחר כך מחלוקת הוא. יש אחר כך מחלוקת מפורשת בית שמאי ובית סילה. אז אם אלה, יש לנו כלל, כל סתם, אחר כך מחלוקת, אין לך כסתם. אז אתה כבר לבד מבין שאין לך כמו הסתם שלנו. אז זה יכול ללכת כמו בית שמאי. ובואי סיימא, מי קטונה מבקש אסלישן? שהיא עדיין בימי התומה שלה והיא עומדת להתחיל את ימי התואר, מה פתאום? יושב אס קטונה, והיא כבר באמצע ימי תואר שלה. היא יושב אס, מה היא למין רב שיטה? מה החידוש? ודאי זה דם תואר. מה הוא דתאים את יבדוק דדיל מקו על הווסת? קומש מלום, דמימעיין תאור למעיין תמה, לא קבע. אי אפשר לקבוע הווסת, זה שתי מעיינות. אני חלה לוי דאמר שני מעיינות אלא לרב דאמר מעיין אחד הוא תבדוק דיל מקווה לבסת עונה הגמרא אפילו אוכה ממיתר אלה מיתומה אפילו שזה אותו מעיין אי אפשר לקבוע לא יקוב או... זמילה לא צריכה לבדוק הוא משמש את בעיד עם תנא נוסו תינוקת זה משנה לקמו תינוקת שלא הגיע זמנה לראות וניסית ושם היומרים נותנים לה ארבע לילות ארבע לילות אנחנו אומרים כל דם שהיא תראה בהם תולים בדם בסולים או בסילל אומרים עד שתחי המעקו אפילו יותר מארבע לילות עד כאן המשנה או מהרב גידל אומר שמואל לא שונו אלא שלא פסקה מחמת השמיש וראתה שלא מחמת השמיש זאת אומרת כל פעם שהיא שימשה היא ראתה דם היא לא פסקה אף פעם לא היה לה תשמיש בלי דם ואפילו שהיא ראתה שלא מחמת השמיש אז אני אומר זה דם טהור אבל פוסקו מחמת השמיש אם פעם אחת היה לה תשמיש ולא ראתה דם זה כבר סימן שנגמר לאדם בסולים ואחרי זה אם היא רואה זו תמיה זה דין אחד דין שני עבר לילה אחת ולא תשמיש ורואה זו תמיה כל מה שאמרנו שתולים מדם בסולים זה רק אם כל לילה ולילה היא שימשה וראתה דם היא לא שימשה לילה אחד גמרנו אם היא תראה אחר כך דם זה לא דם בסולים דין שלישי נשתנו מהרדום היום שלום
אמר האדומים שבעל המחמס אדם בסולים, זה היה בגוון כזה, ואחר כך היא רואה אדם בגוון אחר, תמיו. אז זה שלושת הדינים שאמר רב גיד לא מר שמואל. מה עושים רב יוילו? למדנו במשנה שלנו, משמש הסבידים חוץ מיושב אסלדם טויה וחוץ מבסולו שדומה אותו עירים. עמי, למה לא צריך העידים? תשמש בעידים ותבדוק, דילמן השתנו מהרד דומים שלו. אומר רובה, לא. אומר רובה, מה נפשך יש כאן קושיה? אי מרישה, בוא תקרא ברישה, מה כתוב? חוץ מן הנידו, סתם, מה שבודקים פעמיים ביום, חוץ מן הנידו, והיושב אסלדם טויה. הוא דולי בא הבדיקה. אבל לא כתוב שם בסולו. למה לא כתוב שם בסולו? משמע, אבל בסולו שדומה אותו עירים, כן בא יבדיקה. למה? כי אולי נשתנו מהרי אדומים. אז כאשר נעדודה, מה ההבדל בין הרי שבבדיקה של שחיס וארביס, שהיא צריכה לבדוק, ובבדיקה של תשמי שהיא לא צריכה לבדוק? אלא כאן ששימשו בסיפה שזה בדיקה מחמס תשמיש, אז אני אומר, אם ישם או שחרון. אפילו אם נשתנו מר אדומי, אם היא נשארת תאורה, כי השמוש הוא זה שאחר את הגוון של אדם. אבל כאן שלא ישימשו, יוצא כך, מתי נשתנו מר אדומי? תמיו, בתנאי שזה מר אדומי שלא נמצא מיד אחרי תשמיש, זה נמצא בבדיקה של שחיס וארביס. אבל בדיקה של תשמיש, אפילו אם נשתנו מר אדומי, עדיין היא תאורה. כי אני אומר, השמש הוא זה ששינה את אדם. תנינה מאוכל. באמת דברים אמורים שלא, כמו הדין של שמואל. באמת דברים אמורים שלא יפוסקו מחמס תשמיש. אז אפילו שלא יראו ורואס, שלא יראו מחמס תשמיש איתו יראו. אבל פוסקו מחמס תשמיש, פעם אחת לשמשה ולא ראה את האדם. ורואס אחר כך, תמיו. דין אחד. דין שני, עבר לילה אחת ולא תשמיש. ואחר כך ראתה, תמיו. נשתנו מהרדומים שלו, תמיו. פעמיים הצליחו להיות איזבוי דקס. אומר אבידו, אמר שמואל, אישונו אלא לטהרויז, רק אם יעסוקו בטהרויז. אבל לבי לא מותרס, שתמרה פשיטה שחיס תנן, איך אפשר לבדוק בשחיס לבי לא? הרי אסור לשמש ביום. אלוהי מהסייף, אלוהי תמר הסייף איתו. כתוב בסייפר ובשוש יעבר איזה שמש אסבייסו לפני תשמיש. אומר רבי לא משמעו לא ישונו לו באישו עסוקו בתארויס, ומתוך מדגים מגודי בי הבדיקה לתארויס, בי אינם הבדיקה לבי לא, אבל אינה עסוקו בתארויס לא בי הבדיקה. שאתה אומר, מייקו משמעו נתנינה כל אנושים מחזק הסתארו לבעליהם. אם זה מהמשניה והמינה הנמילה באישה שיש לה וסת קבוע, היא מחזק הסתאר, אבל אישה שאין לה וסת בי הבדיקה. שאתה אמרה, מה פתאום? הרי הדין שרבונה אמר כאן על המשנה שלנו, לא רבונה, רב יהודה אומר שמואל אמר על המשנה שלנו, המשנה שלנו פותחת, אף על פי שאומרו דה ישייתו, על מי אמרו דה ישייתו? על אישה שיש לה וסס קבוע, ואומר סיסן באישו שיש לו וסס עסקינם. אז על זה רב יהודה אמר שמואל אמר שלא צריכים דיקה, משמע שאם אין לה וסת כן צריכים. אמת אמר לו, מה סיסן האמת היא בין שיש לו וסס, בין אין לו וסס, צריכים בדיקה לטהרויז. ואוקו משמלון דאף, אגב די יש לה וסת קבוע בכל אופן. מי גודי בי בדיקה לטהרויז, בי אינה מבדיקה לבי לא. אבל אם היא לא עסוקה בטהרויז, אפילו אין לה וסס קבוע, לא צריכה בדיקה לבי לא. צריכה, אם היא לא עסוקה בטהרויז, לא צריכה בדיקה לבי לא. שאתה אמר רב או אמור, עוד שמואל חלזימנה. דום הרב זירו מרבה בברירים יום השמואל, אישו שאין לו וסס אסורו לשמש עד שתבדוק, ויקים נדפקה בסוקו בתארוס. אומרת אמרה לו, הוא לא אמר פעמיים אלא חד ובכלל חבר אותו יתמר. דין אחד שלא נלמד מהדין השני. כאן יש מחלוקת בתוספות בין רשב"ם לתוספות, מה נלמד ממה. תנינה מאוך, באמת דברים אמורים לתארוס אבל לבי לא מותרס. באמת והורים אמורים שהיא ניחה בחזקת תאורה, אבל אדם שהניח את אשתו בחזקת תמיה ובא הביתה, לאוי לא מבטומוסו עד שתוי אמר לו תאוי רואה, אני צריכה להגיד מפורש תאוי רואה. בואי מנה רב זירה מרב יהודה, אישה שיש לה נרבים, מהו שתבדק עצמו לפני שהיא משמשת עם בי לא לבי לא? אמר לה לא תבדוק, ותבדוק הוא מה בכך, מה אכפת לך שתבדוק?
אומרת הגמרא, אם כן ליבו אינו כפוי ופוירש. בואי מנה רבה במרבונה, אישה אמר שתיבריק עצמו כשיר ובסס כדי לחייב בי לא חטוס. אישה שגמרה לשמש, מהו היא תבדוק את עצמה מיד כשיעור וסס, זה שיעור מאוד מאוד צפוף, כדי שאם היא תמצא דם, נגיד, איבדה את מיו, ונחייב את בי לא חטוס. ודאי שהיא שימשה בתום. אומר לי, ממשכח אסלו לבדיק כשיעור וסס, אין כזה דבר במציאות. למה אותן יהיה? איזה שיעור וסס? משל לשמש ועד שעומדים מצד המשקוף. ביציאת השמש נכנס עד. אז אם כן, פה, אם היא מכניסה את היד לבדוק, עד שהיא תגמור לבדוק בחורים ומזדוקים, עבר שיעור וסס. אומרת הגמרא, אז השאלה הייתה כזאת. הווי וסס שאומרו לקינוח ולא לבדיקה. אז אם כן, אלו, מה השאלה? מהו שתקנח, מיד אחרי תשמי שתקנח את עצמה, כדי, אם היא תמצא דם, היא תחייבת, באי לו חטוס. קינוח זה לא לבפנים, לא חורים ומזדוקים, רק קינוח חיצוני. זה יותר מהר. יקדם רוחה בו מיני. איש אמרו שתבדוק עצמה כדי לחייב, בא לו שום טוב. אמר לו, לא תבדוק. ותבדוק ומה בכך? אם כן, מהפעם הבאה, יהיה לי בו נוי כפוי ופוירש. עד כאן דף י' א'.